אתה לא יודע כמה יש לך. אני מוכן, אני מוכן לתפוס אחד אחד מכם, אחד אחד, אין לי זמן לזה. אבל אחד אחד מכם, ולהגיד לך ולך, אחי ואחותי היקרים, אתה אפילו, אני בטוח בזה במאת האחוזים דרך אגב, שאתם לא יודעים את המתנות שקיבלתם מבורא עולם. כל אחד. כשתגיע לגיל 80-90, תדע חצי ממה שיש לך. אנחנו לא רואים את זה, אחי, אנחנו כל הזמן רצים קדימה. מקבלים עלה במשכורת, כבר מסתכלים על העלה הבאה. אנחנו מתחתנים עם אישה, וזה יקרה לכם, כל הרווקים, אתה יודע, עכשיו זה הגול שלכם, זה אישה, להתחתן, להקים בית נאמן בישראל, אתה מתחתן עם אישה, אתה שם את הבת, שבע ברכות, קצת, בסדר, נהנים, הכל, נקסט, באנגלית אומרים נקסט, נפדף קדימה, רוצה קדימה. אתה לא עוצר אף פעם לראות מה יש לך, אתה מחפש תמיד מה אין לך כדי להשלים את מה שאין לך, ויש לי חידוש בשבילך, בחיים שלך לא תוכל למלות את מה שאין לך, בחיים שלך, אין אדם מת וחצי תאוותו בידו. כך אמרו חז"ל, אין אדם מת מהעולם, וחצי ממה שהוא רצה להשיג, הוא לא ישיג. מה הפתרון לזה? מה הפתרון? אני רוצה כן ליהנות מהחיים. עצור אחי, תעצרי ביתי. תפסיקי להסתכל מה יש למישהי אחרת, איזה אוכל היא בישלה, איזה בגדים היא לובשת, איזה בית יש לה, איזה חתן היא התחתנה, כמה ילדים יש לה. אני יודע, אני יודע שזה קשה. שאלה אותי אישה שאין לה ילדים, אומרת לי הרב, דיברת על להיות שמח בחלקי, אין לי ילדים. זה שאלה לפרצוף אחי, זה בומבה לפנים. אין לי ילד וכולם מחזיקים ילדים ואני לא מחזיקה ילד. קשה, מה? גם לה אמרתי. כשאני אמרתי איזה הוא עשיר השמח בחלקו, בורא עולם אמר את זה. בוא, אני ציוויתי עליך להיות בשמחה, אתם יודעים אחים יקרים ואהובים שלי? שאנחנו חייבים להיות בשמחה אמיתית כל הזמן. זה התיקון שלי דרך אגב בעולם. התיקון של יגאל כהן זה שמחה.